שלום עליכם, שואפים גדולים. הפוטנציאל הרפואי האדיר של הקנאביס מושך יותר ויותר רופאים וחוקרים לתחום. הם חושבים שקנאביס יכול לא רק להקל על סבלם של חולים, אלא גם לרפא, אולי אפילו למנוע מחלות. בימים אלה נערכים כמה וכמה מחקרים קליניים מרתקים בקנאביס בבתי חולים בארץ. נמצאת איתנו לי בר-לב שליידר, מנהלת המחקר של תיקון עולם, שתספר לנו על כמה מהמחקרים החדשים האלה. היי לי, לפני זה נראה כתבונת על מה עושים בכלל בתיקון עולם. עם הצמח הראשון התחלנו פה, עם האיחור הראשון. את רואה את הנרות שדולקים שם? יש לי שם 3 נרות, שהתחלתי להדליק ממטופל אחד, והיום יש לנו כבר מעל 4,000 מטופלים. זה הבית של דורית ושלמה כהן, קבלן ומורה לביולוגיה, שעשו לפני כ10 שנים הסבה מקצועית בעקבות בנם צחי, והתחילו לגדל קנאביס במטבח. שהיה לנו שתיל אחד, וזה היה תקופה שזה היה חינה, הייתי צריכה לתוכה משטרה רדפה אותנו. ואני הייתי נוסעת עם 10 קילו לתל אביב, היו רודפים אחריי, והיום אנחנו נוסעים בגאווה. דרך מרשימה עשה הקנאביס הרפואי בישראל, שצמח בעשור מחולים בודדים בעלי רישיון ל-20,000. בדומה למסע שעשתה חוות תיקון עולם, מעציץ של דורית במטבח עד לחוות ההייטק שהיא היום. בעצם הבונקר הגנטי שלנו זה בעצם חממת האימהות. כל מאגר הגנטי שלנו זה נקבות. אנחנו יודעים להפוך נקבה לזכר ואיתה להשתמש בהפריה. אבל בפועל כולם יוצאים XX, אין לנו XY. השונות הגנטית מצד שני היא מאוד רחבה. אנחנו יכולים לראות את הפרח הזה שעשינו לו מספר בדיקות שהוא הרבה יותר קשה להבדיל מהפרחים שסביבו. הפרח הוא יותר גדול, יותר מלא. רואים מבחינת ברק שלו שיש עליו הרבה יותר חומרים פעילים, וכמובן שאנחנו נשלח את הפרח הזה לבדיקות מעבדה ולדעת במה הוא טוב יותר ולמה הוא טוב יותר. שאני מזהה לצורך העניין מחזור גידול מסוים שהיה בו נתונים טובים מאוד באחוז חומרים פעילים. אני חוזר אחורה לכל תהליך הגידול ואני מוצא מה הייתה הסיבה לזה. ואחת התגליות היותר גדולות שהיו לנו בפרוטוקול גידול הזה, זה היה מאיזושהי תקלה, ומצאנו משהו מאוד מעניין שהעלה בצורה משמעותית את אחוז החומרים הפעילים. רועי מנהל החווה מכיר כל צמח. שמות הזנים הם שמות של חולים. זה חלקה שהיא נכנסה לפני 4 ימים להפרחה, חלקה של אלסקות בחלק הזה, ארז בחלקה הרחוקה יותר. הגובה המקסימלי שהגענו לצמח היה כמעט 380 או משהו מפלצתי. חלק מהחומרים הפעילים בצמח כבר מוכרים כבעלי השפעה רפואית נרחבת, כמו ה-CBD וה-THC שהוא החומר הפסיכואקטיבי. חומרים פעילים נוספים נמצאים היום בשלבי מחקר, כמו ה-CBG למשל. CBG זה החומר הראשון שיוצא בעצם בקנאביס, שאנחנו עושים את ההפרדות. אנחנו יודעים בוודאות להגיד שזה חומר שיש לו סגולות, והוא לא נחקר עד היום. זאת חומצה של CBD, החום הזה, זה פרח שבדקתי היום, וזאת חומצה של THC, שזה סגלגל. והגוונים האלה ממשיכים איתם גם לחומר הפעיל. אנחנו בעצם עושים כאן את כל הפיתוח של ה-CBD הטהור, בעצם משמש היום לתרופה לילדים אפילפטיים. המטרות שלנו זה בעצם ליצור זן למחלה. זאת אומרת שאנחנו נדע להגיד, הזן ארז מתאים למחלה X והזן אלסקה מתאים למחלה Y. עוד זה השאיפה, החזון ארוך טווח שלנו, לשם אנחנו הולכים. בואי נדבר על כמה מהמחקרים החדשים. ראיתי שאחד הדברים, המחקרים המעניינים עוסק בטינטון באוזניים. אנשים שיש להם כל הזמן באוזן. אני מתעניין כי לאבא שלי והוא השתגע מזה. גם לזה קנאביס עוזר? אז זהו, זה משהו שאנחנו רוצים לבדוק. בעצם אין היום התוויה, ברשימת התוויות של משרד הבריאות, אין התוויה שנקראת טינטון. מטופלים שקיבלו רישיון לקנאביס רפואי בגלל סיבות אחרות, כמו כאב או פוסט-טראומה, סיפרו שמלבד התופעת לוואי העיקרית שבגללה הם קיבלו את הקנאביס, זה גם עוזר להם לטינטון, וזה מה שהביא את החוקר הראשי להתחיל ליזום מחקר כזה שבודק איך הקנאביס משפיע על צפצופים באוזניים. לצערנו, זה בעיה שאין לה כל כך זה נשמע כאילו בעיית בוטיק כזאת, אבל מי שיש לו את זה משתגע. משתגע לגמרי. בואי נדבר על פרקינסון. ראינו אנשים שממש ככה לוקחים שחטה ונרגעים. נכון. איפה זה נמצא קלינית המחקר עכשיו? בעצם זה מחקר שהוא מחקר של איסוף נתונים. רואיינו בערך 60
מטופלים חולי פרקינסון, ולהבדיל ממחלות דלקתיות, ששם אנחנו ממש רואים שהקנאביס מפחית את הדלקת, בפרקינסון קצת לשפר לו את השינה, את התיאבון, להפחית הרעד, להפחית נוקשות, לשפר את המצב רוח, אז זה גם דברים שאנחנו רואים שהקנאביס עוזר בהם. כמה מחקרים כרגע נעשים בארץ על קנאביס? לנו יש בערך 15 מחקרים בשלבים שונים של עשייה, ואנחנו מקווים שרק ילכו והמספר רק ילך ויגדל. כשיהיו מחקרים חדשים ותוצאות חדשות, אנא בואי שוב. אשמח מאוד. תודה רבה רבה. אנחנו סיימנו, אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה של שאיפות גדולות. בינתיים נשמח לשמוע מכם. צופים, חוקרים, חולים, סתם משתמשים, כתבו לנו למייל בכתובת הזאת, להתראות, ושנזכה כולנו לשאיפות גדולות.